אורחים יקרים, ערב שבת שלום לכולם. הנה אנחנו כבר נמצאים על פתחה של שבת, פרשת אמור. אז פרשת השבוע שלנו, אמור אל הכהנים ובני אהרון ואמרת להם לנפש לא יטמא בעמיו. רש"י במקום, אמור אל הכהנים, אומר רש"י, מה זה אמור ואמרת? אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם. מה הכפילות? אמור, כבר אמרת אמור, מה זה ואמרת? אותו דבר. אומר רש"י, להזהיר גדולים על הקטנים. פירושו של דבר, צריך להזהיר את ההורה הכהן הגדול על בנו הקטן, שהוא יהיה מוזר לשמור על בנו שלא יטמא. למה ילד, התורה לא מדברת עם ילדים. את ילדים הם פטורים מכל המצוות, אבל האבא מוזר על בנו שלא יחטא. וכך מצינו שעד גיל 13 כל העוונות של הילד עוברים לאביו. ואבא אומר ביום של הבר מצווה, ברוך שפטרני מעונשו של זה, זה עונש, העונש של זה שהיה מעוטד לבוא, מגיע לאבא למעשה, בגלל שכל החטאים שלו עוברים על אביו, כי הוא לא חינך אותו. אבל אחים יקרים, יש כאן עוד מסר גדול. בספרי חסידות מובן, להזהיר גדולים על הקטנים, להזהיר מלשון זוהר. להזהיר שהזוהר של הגדולים יהיה על הקטנים. מי זה הגדולים? גדולי הדורות, אם זה רב שמעון בר יוחאי, שבסייעתא דשמיא, זכותו הגדולה לכל ישראל, זכייתא דשמיא, בעזרת השם שבוע הבא, יהיה יום פטירתו, יום ההילולה הגדול בעולם, ל"ג בעומר, וההילולה של רבי מאיר בעל הנס, וההילולה, כל גדולי העולם. להזהיר גדולים על הקטנים, שהזוהר שלהם יבוא עלינו, אנחנו האנשים הקטנים, נתבונן בהם, מבחינת והיו עיניך רואות את מוריך, ונשאל את עצמנו, מה אני מסוגל לעשות? לקחת איזה משהו מהצדיק הזה. הרי לא אתיימר שאני אהיה רבי שמעון. שמה זה בגדר חלום בלהות אולי. אבל אולי לקחת איזה משהו ממנו. משהו מרבי מאיר בעל הנס. משהו מגדולי הדורות. אפילו אתה יודע מה, אל תגזים. קח משהו ממישהו בן דורנו. מרן הרב עובדיה. הרב שטיינמן עליו השלום. הרב בקשי דורון עליו השלום. שעכשיו בעוונות הרבים נלקח מאיתנו גם הענק הזה. גדולי עולם להסתכל על המידות, על הדרך אחרת, על התורה שלהם. על אהבת השם שלהם, על צורת התפילה שלהם, על הרצינות שלהם בעבודה, על אהבת אדם שהייתה בהם, אהבת ישראל שלהם, אהבת השם, אהבת תורה שהייתה בהם. לקחת משהו. אז יש כאלה לא חכמים. אומר, אני לא מסוגל, לא הכל, לא כלום, אז הוא לא לוקח כלום. אבל החכם רבותיי לוקח משהו קטן גם. גם קטן. לוקח. אני אמרתי, משל, למה הדבר דומה? אבא אחד נפטר לבית עולמו. אמא נפטרה בר מינן. אז השאירו כל מיני דברים בבית, כל מיני חפצים. אז יש ירושה, זה לוקח זה וזה לוקח זה. אבל יש דברים אחרים שהם לא בירושה, שזה, אתם יודעים, חפצים סנטימנטליים. זה לא בעלי ערך ממוני, אבל ערך סנטימנטלי, ערך רגשי. זאת אומרת, יש את הקופסה של הטבק של אבא, יש איזה סידור, או איזה תהילים של אמא שמאוד אהבה אותו. אז יש אחד אומר, מה, לא נותנים לי את הכל, אני לוקח כלום. אבל החכם אומר, אתה מבלבל את המוח, תן לי את זה, וואלה, כל פעם מסתכל על זה, אני רואה את אימא. אני רואה את התהילים הזה, אני מקבל רגשות איך אימא התפללה עם דמעות, אני גם כן מתעורר להתפלל. אז הוא לקח משהו. החכם לוקח מה שיכול לקחת. הטיפש, כיוון שלא יכול לקחת, הכל זורק הכל. בואו ניקח. בואו נצליח. אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. זה בדיוק בזמן בא. תמיד פרשת אמור באה לפני ל"ג בעומר. להזהיר זוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי. הזוהר של הגדולים יהיה עלינו הקטנים. ואני אסיים במה שאמרתי פעם. דוד המלך אומר בתהילים, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. התשובה היא, עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אומר דוד המלך, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, ריבונו של עולם, שיר למעלות, אני רוצה להגיע למעלות גדולות בעבודת השם. אבל שאשא עיני אל ההרים, חז"ל אומרים, מתי יגיעו מעשה למעשה אבותי, כל אדם חייב לומר. אני נושא את העיניים להרים, חז"ל אומרים, זה הרים, זה אבות הקדושים. אני שואל את עצמי, מה אם יבוא עזרי, איך אני יכול להיות כזה גדול? יש לי כוח. אתה יודע מה התשובה? עזרי מאמא השם עושה שמיים וארץ. דע לך, אדם עושה את שלו והשם נותן את הכוח. אם הוא מסוגל לעשות שמיים וארץ, בטח הוא יכול לעשות אותך. השם עשה אשר עשה את אברהם, כך כתוב בפסוק, כך אומר הנביא. עשה את אברהם, כמו שהוא עשה שמיים וארץ, הוא עשה את אברהם, הוא עשה את יצחק, הוא עשה את יעקב. למה? כי הם רצו! ומי שרוצה, השם נותן לו יד. השם יתברך יהיה בעזרנו, חזקו ואמצו, שבת שלום, בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן כן יהי רצון, שבת שלום.